שלום, שמי מיכל בן ארי ואני מפתחת תוכנית 6 השלבים לחבוק את תינוקך. בקליניקה שלי שנקראת הורים נולדים, אני מכינה נשים לקליטה להיריון ומלווה אותן לאימהות בתוך פרק הזמן הקצר ביותר עבורן. היום אני רוצה לדבר איתך על איזון רגשי. מדוע כל כך חשוב לקליטה מהירה להיריון ואיך משיגים אותו? הרבה פעמים נשים שואלות אותי, איך זה שאיזון רגשי כל כך חשוב לכניסה להיריון, כשאנחנו רואות מסביב כל כך הרבה נשים עם ילדים שהאיזון הרגשי רחוק מהן מרחק עצום. איך הן נכנסו להיריון? התשובה לשאלה מיד אחרי הפתיח. אני נאלצת לאכזב אותך, כי אין ממש תשובה אחת לשאלה הזאת. ייתכן שהן היו במצב רגשי אחר בזמן הקליטה או הפריה, או שלא. איזון רגשי בפני עצמו אינו תנאי הכרחי לקליטה להיריון, אבל הוא בהחלט תנאי כזה עבור אישה שחווה קושי מוסבר או שאינו מוסבר בכניסה להיריון, ועל כך בדיוק מצביעים המחקרים. מחקרים רבים מצביעים על הקשר בין המצב הרגשי טרום הפריה לבין הפעילות הפיזיולוגית של הגוף והכנה שלו להיריון. איזון רגשי הוא מצב מנטלי, תודעתי, אופטימלי, שבו הפעילות ההורמונלית של הגוף מגבירה את המוכנות שלו ומעלה את הסיכויים להיריון. מצב איזון רגשי מאופיין בהרגשת רוגע, ביטחון, יציבות ובשלות. לפני זמן מה נכנסה אליי לקליניקה אישה בסערת רגשות. היא כינתה את עצמה דקדקנית על, ולא הבינה איך זה קורה דווקא לה. היא המשיכה לתאר איך במהלך השנתיים האחרונות היא עשתה כל מה שאפשר לפי הספר. כל מה שאפשר? אהבת את התקציר ואת רוצה להיחשף לתכנים המלאים? היכנסי לקישור כאן מתחת לסרטון והירשמי עכשיו. וקבלי במתנה את הדרכה מקיפה לעידוד פוריות והשגת הריון במהרה. והסרטון הראשון בדרך אלייך. נתראה בהדרכה מלאה.